חושבים לה, משתפים מה הם רוצים לה, איך אסור כמה מותר, אם אפשר או אי אפשר. תעשי ותלכי, תלמדי ותראי איך ברגע, ברגע כובשי את העולם, תצרכי תשתקי. שהוא תמיד מקשיב לה, שהוא זה שמראה לה, מראה את האמת, אז מה לקחת, מה לתת? ואם אתה שומע, אולי אתה יודע איך ממשיכים מכאן. תעשי ותלכי, תלמדי ותראי תודה רבה. תודה.